ברשות כבוד הרב ביגון, ראש הישיבה, ברשות הקהל הקדוש והנכבד, זכות גדולה לעמוד פה ולדבר בפני האברכים והבחורי ישיבה העיקרים. זאת לא הפעם הראשונה, בעזרת השם גם לא הפעם האחרונה. אני נמצא לא רחוק מכאן, ואמרתי לרבי יסו, שבעזרת השם רק שהדברים יסתדרו ביומן. אז היום אני רק אומר דברי ברכה, כיוון שהיום שתואם זה היום שלישי, ואני היום צריך להיות במקום אחר, ובעוד כמה מקומות. אז אני באתי ממש, אני צריך להיות עכשיו בשעה הזאת במקום אחר. אבל נאמר דברי ברכה. כידוע, היום הזה יהודי אתיופיה במשך מאות שנים מציינים את זה ליום של תפילה, יום של תענית, יום כיפור קטן, כמו שנהוג, כמו שכתוב בספרים, שערב ראש חודש זה יום כיפור קטן. את היום הזה יהדות אתיופיה, ערב ראש חודש כסלב, שהוא שבעה שבועות ביום החמישים יום הכיפורים, שכולו יום סליחה, ציינו את זה על בסיס מה שנאמר בספר נחמיה. אז את היום הזה הקדישו לתפילה. אז נאמר איזה משהו קטן מעניין התפילה, שבעזרת השם נתחזק בזה. כי זה דבר שהגמרא בברכות אומרת, דבר שאנשים רגילים לזלזל בו, כרומזולות לבני אדם, אבל אין יותר חשוב מהתפילה. אנחנו בתחילת התפילה, מנהג הספרדים, פותחים ותתפלל חנה. כן? לא, זה לא מתחיל עם ברוך שאמר, התפילת שחרית לא מתחילה עם ברוך שאמר. מתחיל ותתפלל חנה, יש עוד, מתחילים עוד בפתח אליהו, זה דבר גדול מאוד, אבל לפחות ותתפלל חנה. חנה התפללה, הייתה עקרה, ובזכות התפילה שלה, שהתפללה מעומק דליבה, חז"ל בגמרא ברכות, דף למד ב', למד א', למד ב' שם, לומדים את דיני תפילה, עיקר דיני תפילה מתפילת חנה. אז התפילה הזאת, תפילת חנה, בזכות התפילה שלה, היא זכתה לבן שמואל. שמואל היה שקול כמשה ואהרון. משה ואהרון בכהניו, ושמואל בקוראי שמו, קוראים אל השם והוא יענם. אנחנו רואים, תראו מה הכוח של התפילה, היא יכולה להפך את המזל של האדם, אם נגזר על אדם להיות חלילה גזרה מסוימת, על ידי התפילה, התפילה הופכת את הגזר דין שלו מדבר מסוים לדבר טוב, כמו שמצינו באבותינו הקדושים, כמו שאומרת הגמרא בברכות דף כ"ו, תפילות אבות תקנום. מבארים מה הכוונה תפילות אבות תקנום, חוץ מזה ש... הגמרא שם מביאה שאברהם אבינו תיקן תפילת שחרית, יצחק אבינו, קראנו בפרשה הקודמת, שהוא תיקן תפילת מנחה, ויצא יצחק לסוח בשדה לפנות ערב, בין שיחה אל התפילה, שנאמר תפילה להניח יעטוף ולפני השם ישפוך שיחו. ויעקב אבינו תיקן תפילת ערבית. מה הפירוש תיקנו? אז אומרים, מביאים לזה משל, ראיתי בספר אוצר המשלים, שמשל למה הדבר דומה, אנחנו היום מדברים ב... בטלפון, בנייח, אני נותן דוגמה מהנייח, ככה מובה. אחרי הרבה שנים המציאו גם את הנייד, אבל בנייח. בכדי שיהיה לנו קו טלפון, הרב ודאי, אני זוכר לפני יותר מ-30 שנה, בשביל לקבל קו טלפון, היה צריך לחכות שנתיים, אפילו יותר. אני מדבר בשנות ה-70. היה רק אחד מעיר ושניים ממשפחה. למה? לא היה תשתיות. בשביל לקבל את הטלפון, לא, צריך לחפור הרבה, צריך לעשות כל מיני תחנות כאלה ותחנות כאלה, עד שהם מקבלים את הקו טלפון. הרי אי אפשר לדבר ישר. צריך כל מיני תשתיות. בסופו של דבר, אדם היום שהוא מדבר בטלפון, מרים טלפון לחבר שלו שנמצא בקצה השני של העולם, הוא בקלות. מדבר, הוא עונה לו שם, הלו, היוצר אוזן, הלו, תשמע. כן? אז הוא אומר, הלו, אבל כל זה, ההלו הזה, זה אחרי הרבה שנים של עמל, של חוכמה, של כסף, של... הרבה הרבה השקעה. אז אלה תקנו בהתחלה, הראשונים תקנו, עשו חפירות באדמה, המציאו כל מיני פטנטים, בכדי שהטלפון בסופו של דבר, כשאני עכשיו ארים טלפון לחבר שנמצא בצד השני של העולם, יוכל לענות לי גם חזרה. אז זה אותו דבר נמשל את התפילות, את העניין הזה של התפילה, אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, הם תקנו, הם הכינו את התשתית הרוחנית, שבלי התשתית הרוחנית, אתה יכול לצעוק מכאן הלו לחבר שלך שנמצא בסין, הוא לא ישמע אותך. אז הם הכינו תפילות
אבות תקנו. גם אותו דבר, אבותינו הקדושים באתיופיה, לאורך כל הדורות, היינו כל כך מרוחקים, גם מכל המרכזים היהודיים. יש שני דברים נפלאים, ראיתי בכמה ספרים, שהביאו על הדברים המיוחדים של הקהילה האתיופית. הם היו מנותקים מכל המרכזים, מכל מרכזי התורה, מהכל, ובכל זאת, בסופו של דבר, בזכות הדברים שהם שמרו בקנאות גדולה, אז ברוך השם, הנה, אין את זה בכל מקום. מי נשאר לו את מה שנשאר לנו, ונשאר לאורך 2500 שנה. ודבר נוסף, בכל קהילה וקהילה, עם ישראל היו כבושים, מאז הגלות היו כבושים באותן מדינות. אבל באתיופיה היו מלכויות, מאות שנים, היה מלכות, ותמיד אנחנו, ברוך השם, שמרנו על המסורת, נלחמנו, ולפי ההיסטוריה, מי שיודע, תשאלו את ההורים שלכם, שאל אביך ויגדך, זקניך ואמרו לך, היהודים חיו בכפרים רק של יהודים, וגם חיו בכפרים, בשרשרת של כפרים, הגויים פחדו לעבור שם. הגויים היו מפחדים, אתם זוכרים? תשאלו את ההורים, כן? היו מפחדים לעבור שם. איפה היה דבר כזה במקום אחר בעולם? אז תראו מה זה, וכל זה בזכות התפילות, בזכות המסירות נפש, לכל מצווה ומצווה, זה הדבר ששמר עלינו, וברוך השם, בזכות זה הגענו לארץ ישראל. אסור לנו לשכוח את הדבר החשוב הזה, כי בסופו של דבר, אנחנו עכשיו קוצרים את הפרי עמל של כל התפילות של האבות שלנו. אם הם, נניח עכשיו כל אחד ילך אחורה, 100 שנה אחורה, אבי אביו, אבי סבו, מה הוא היה? הוא הרי התפלל כל הזמן להגיע לארץ ישראל. אז כל אחד צריך לראות מה הם היו מצפים לראות אותנו פה בארץ. איך אנחנו נהיה? לשמור תורה ומצוות או בדרך אחרת? בוודאי לשמור תורה ומצוות, להתחבר, להיות חלק מעם ישראל. זו הייתה המטרה. לזה הם התפללו כל הזמן. וזה מה שהם עשו. אנחנו אפשר לראות בספרי היסטוריה של הדורות האחרונים את החליפת מכתבים בין כהני העדה לבין הרבנים שהיו פה בארץ עוד לפני קום המדינה, עוד המכתבים בזמן הרב קוק זצ"ל, בזמן המלבים זצ"ל, עוד רואים את השאיפה והמטרה של כולם הייתה להיות פה חלק מארץ ישראל, לבנות את הארץ, ובעזרת השם לזכות גם לגאולה השלמה. אז יהי רצון שכשם שזכינו לבוא מהארץ הרחוקה הזו, וזכינו להתחבר, להיות חלק מעם ישראל, גאולה פיזית, נזכה בעזרת השם, אנחנו חלק גם מהגאולה הרוחנית, יושבים, לומדים תורה, אין לך דבר יותר גדול מזה, אין לך בן חורין, אלא מי שעוסק בתורה. אז בעזרת השם נזכה לגאולה השלמה, במהרה, באמנו, אמן.